בסוף הממשלה באמת לא שולטת, הפקידים מחליטים מה שהם רוצים, תראה את היועצת המשפטית. אתמול סגרו את הרכבת, הכל טוב. שדה התעופה, הכל בסדר, מדינה בכוס, הכל בסדר. היא לטעמי הבן אדם הכי מסוכן היום במדינת ישראל. יש היום, יש מרד הלכה למעשה היום בצה"ל. ומי זה? היועצת המשפטית עושה פנים ורולים ולא רואה כלום. לא רואה, לא שומעת. לכן אני אפנה אליו. מה יהיה? לא יודע, אתה יודע. כל פקיד עושה מה בראש שלו. מי זאת תהיה הממשלה? זה הממשלה ממליצה. קראנו לה, דרך אגב, שבוע עבר לממשלה, היועצת המשפטית באה עם פרקליט המדינה, כל החבורה, מה שנקרא. בדיחה עשתה שם, ביזתה את הממשלה. בייניש ישר יצאה, אמרה לה, כל הכבוד, אז אישה חזקה. תמשיכי ככה, תמשיכי לפרוע את החוק במדינה, הכל טוב. אהרון ברק ממשיך, את נפלאה. וככה זה עובד. עד, לא תזו, עד שלא נזיז אותה משם, ואנחנו צריכים להזיז אותה כבר אתמול, זה נזק ביטחוני בכלל ליציבותה. הגברת הזאת לטעמי מהווה היום סכנה ממשית ליציבותה של מדינת ישראל דמוקרטית. בן אדם אחד. תזיז אותה. פתאום תראה שכל מי שעובר על החוק נענש על פי החוק. הופכים להיות מדינה נורמלית, הופכים להיות מדינה שעבריין, פועלים נגדו, אזרח מן השורה פועל על פי החוק, והכול בסדר. בן אדם אחד, התחלנו עם מר מנדלבליט. זה הגאון מווילנה. שש שנים אנחנו פה כמעט, עוד מעט אחד הורג את השני, כל זה מנדלבלוף. ועכשיו? הממשיכה שלו, הרגילה, בגלל שזה השמאל. ככה עובד השמאל, משתלט לך על כל מוקדי הכוח במדינה, לא משנה, מחר תהיה 70 מנדטים, 80 מנדטים, לא חשוב.